ב-13 השנים האחרונות התגלה יצור ייחודי ומשונה, העומד על 2, ועונה לשם אוחנה. היצור אוחנה התגלה לראשונה בקיץ 2011, באזורים המיושבים באדמת השומרון, לזוג הורים מאושרים וסבירים. יחסית, כבר כשהיה יצור קטן, ניכר שהגיע עם מנת אהדה עצמית גבוהה, וכבש את הסביבה עם פרווה בבלונד ושיזוף טבעי. 3, 4 לא ככה, נו תוריד. 3, 4 עם הזמן התברר שהאוחנה גם קצת חי בסרט. מעת לעת צבר האוחנה שיאים והישגים מגוונים. גם כאלו שמוטלים בספק. אני לא שוטף כאלה בחיים. ניתן גם לראות כיצד האוחנה מסמן לו טריטוריות. במהלך הזמן נוספו צאצאים נוספים בסביבת הגידול של האוחנה. והוא השתדל לקבל אותם באהבה ובבגרות. רוב הזמן, כ5 שנים לאחר שהתגלה לראשונה, התמקם השבט באזור המיושב לשם. ומאז ועד היום מסתובב האוחנה בלהקה המכונה איפה הילד, לכל מקום, בכל זמן, תמיד בלהקה. משונה לעתים, אבל תמיד בלהקה. ליצור אוחנה תכונות ייחודיות כגון יכולות טיפוס מרשימות ויכולות תנועה שנויות במחלוקת. כמו כן, לעתים ניתן לחזות ביצור אוחנה כשהוא רודף אחרי כדור. בדרך כלל, בבגדי הזוועה. סביבת הגידול של היצור אוחנה מרתקת ומשונה במיוחד, ורק זן ייחודי כגון האוחנה יוכל לשרוד קיום בסביבה כזו. יחד עם זאת, מרבה האוחנה להשאיר עקבות במקומות בהם הוא עובר.
התזונה של היצור אוחנה מגוונת מאוד, וכמעט תמיד ניתן לראות אותו צד מזון כלשהו. כל מה שאפשר. אם יצא לכם בעתיד להתקל בזן אוחנה, ניתן לכם המלצה חמה. רק אל תשאירו אותו רעב. הסתובבנו בסביבת הגידול של האוחנה, וביקשנו מהעוברים ושבים לספר לנו אודות היצור. אוחנה זה שלי. אוחנה זה גבר שבגברים. אוחנה זה בדיחות קרש בארוחת שבת. אוחנה זה מישהו שאפשר לסמוך עליו. זה שמחת חיים. אוחנה זה האח הכי טוב וחמוד. אוחנה זה הסטנדאפיסט שלנו. זה גם המון לב של לפנק ולעזור. אוחנה מגבר. אוחנה זה חבר שאם תהיה עצוב הוא תמיד יעשה לשמח אותך. נשמה טובה. אוחנה זה הגולש הכי טוב בעולם. אוחנה בשבילי זה חבר שתמיד כיף להיות איתו, שתמיד מצחיק את כולם ושכולם תמיד רוצים להיות באזור שלו. אוחנה זה החיים הטובים. אוחנה הוא כמו הטעם החדש של הקראנץ'. אוחנה זה מישהו לריב איתו. אוחנה זה אח בלב. אוחנה מצחיקה וכיפית. זה צחוקים, זה חיוך, זה גלישה, זה מכבי חיפה. אוחנה זה אחלה גבר, שגם מצחיק וגם גבר לחברים שלו. אוחנה זה חיוך גדול. אוחנה בשבילנו הוא אחיין מתוק. אוחנה בשבילנו זה לב ענק. אוחנה זה השור של החבורה. אוחנה זו שמחה, זו אנרגיה מזן אחר. אוחנה זה מסחטה של כסף, אבל גם אכפתיות. אוחנה זה משוגע, אבל בקטע טוב. זה חבר שתמיד ידאג לכולם וישים לב לכולם. זה ילד גבר שכיף לי לשחק איתו. אוחנה זה קרטי. אוחנה זה הנכד הראשון, דור שלנו בבא. נועם התותח, אני רוצה לאחל לך הרבה מזל טוב לרגל בר המצווה שלך, אושר, בריאות, שמחה, את כל הטוב שבעולם. אוהב אותך. מזל טוב, מאחלת לך הרבה אושר, בריאות, פרנסה, שיהיה לך מלא חברים וחברות טובות. לנועם, האחיין היקר, שיהיה לך הרבה מזל טוב לבר מצווה שלך, שתמשיך להיות אחיין אהוב, שמח, מתעניין, שואל, תמיד מוצא איזה דברים לעשות, כמו גלישה, כדורגל, שיהיה לך הצלחה בקבוצת כדורגל שלך. מזל טוב אוחנה, עד 120, בהצלחה בקריאה. מזל טוב, אני אוהב אותך. המון מזל טוב, אוהבים הרבה. אוחנה, אני מאחל לך שתמשיך להיות כמו שאתה, שתמיד כולם ירצו להיות באזור שלך, שתמיד יהיה כיף איתך. מזל טוב. אוחנה, אני מאחל לך שתעשה את מה שאתה אוהב ושתמשיך להיות כמו שאתה. דרכי נועם. נועם זה מלשון נעימות, אז אתה באמת ילד נעים וטוב. ומאחל לך שתזכה להרבה צדקה ולהרבה רחמים ולהרבה תשועה ולשמוח תמיד. שתמשיך להיות חבר טוב עם לב טוב, שיהיו לך חיים שמחים ומזל טוב. נועם שלנו, איך גדלת לנו? אנחנו מאחלים לך המון המון מזל טוב, שתמיד תהיה שמח ומאושר, שתגשים את כל החלומות שיש לך, אוהבים אותך המון. אתה יודע, רק מכבי חיפה זה המועדון היחיד, אין כזה דבר צהוב, ותן בראש, אוהב אותך. הרב חנן פרות אמר, רציתי להיות טוב, אז אנחנו מאחלים לך שתמיד תרצה להיות טוב ותמיד תהיה טוב. אוחנה, החיים שלנו, בן בכור, נולדת ונתת לנו את המתנה הכי טובה שאפשר לתת, להיות הורים. תודה שבחרת בנו. נועם, תמשיך להיות הגבר שאתה, תמשיך לאהב את כל הסובבים אותך, אוהבים אותך וגאים לך. אתה הנכד הראשון במשפחה, שיהיה לך המון הצלחה, המון ברכות, שתצליח בלימודיך, שתעשה חיל להורים שלך, לאחים שלך. נועם, האחיין הגדול ביותר, אני מאחל לך הרבה בריאות, אושר, שמחה והצלחה. והכי חשוב שתישאר כמו שאתה. מזל טוב. תמשיך להיות חבר טוב כמו שאתה, אוהבים אותך, מזל טוב. נועמיקו שלנו, שיהיה לך מלא מזל טוב. מאחלים לך שתמשיך לצבור מלא חוויות ולהגשים חלומות. תמשיך להעניק מהלב הגדול שלך לסביבה, למשפחה ולחברים. אוהבים אותך.
שיהיה לך מלא מזל טוב, אני אוהבת אותך. מזל טוב בבר מצווה, בוז ונועם. אוחנה היקר, מזל טוב שתמשיך להיות חבר תומך, נאמן ואוהב. מאחל לך את כל הטוב שבעולם עד 120. תמשיך להיות ילד כזה טוב ומצחיק שעצוב, מזל טוב. שתגדל ושיהיה לך טוב בלימודים. אוהבת. אוחנה, אוהב אותך, המון מזל טוב. רצינו לאחל לך הרבה ברכה, הצלחה בכל מה שתעשה, ושתהנה מהמשך הדרך שלך, שתמיד תמשיך לחייך ותצחק ותהנה ותהיה כיפי כמו שאתה. אנחנו אוהבים אותך מאוד וגאים בך. מזל טוב! תתעלה ותצליח בכל מה שאתה תרצה, תמיד תהיה מהמוצלחים והטובים, ושיהיה לך המון מזל טוב. נועם, מלא מזל טוב, בעזרת השם, שיהיה לך רק טוב בחיים, הצלחה בכל מה שתעשה, שהקדוש ברוך הוא תמיד יאיר לך את הדרך, ושכל החלומות שלך יתגשמו לטובה, אמן. ושתדע שאני תמיד פה בשבילך לכל מה שאתה צריך. תמשיך להיות המצחיק שאתה, אוהבים אותך המון. נועמיקו, המון מזל טוב לבר מצווה. מאחלים לך מלא אושר ושמחה. ובריאות, ומלא חברים טובים וחוויות נהדרות. אוהבים אותך. טוב חברים, זה היה הסרטון להיום, ביי.